ברוכים הבאים לסטודיו לאומנות שמחכה רק לכם. לפני שאנחנו מתחילים, כדאי שתלמדו את טכניקת הפיסול בגבס ואת השלבים שיש לעשות בדרך ליצירה. אני רוצה שתכירו את האומנית טלי סיני, שתדגים לכם על המודל את שיטת העבודה. שלום. אז אני אסביר ואדגים לכם כיצד ניתן ליצור תבנית גבס. השלב הראשון זה מריחת הגוף בשמן, על מנת שהגבס לא ידבק לגוף וייצא אחר כך בקלות. אז זה השלב הראשון שעושים. כשראינו את הדוגמנית, בחורה מהממת, גוף מהמם, ושמן, אתה לא יכול לטעות, אתה לא יכול לטעות עם השילוב הזה. שימו לב לטכניקה שבה היא משתמשת כדי לפסל על גופה של הדוגמנית בגבס. אני לא רגשתי להיות בכלל שהייתי צריך לגעת בה. אני רק חושבת את מי, אוקיי, אני חייב לצאת שם גבר. לאחר מכן יש לכם רצועות גבס, ומה שאני עושה, אני פשוט מרטיבה את הרצועה במים ומניחה על הגוף. ומשטחת את זה. כאילו, יכול להיות מצב שאני פשוט אצטרך לגעת במקומות ש... לא מקובל לגעת במקומות האלה. לאחר מכן, יש לכם רצועות גבס. אני ממליצה לגזור את זה בשני גדלים. שימו לב, בקרוב אצלכם...